We'll be right back.
Yeah. ערב טוב לכולם. ממש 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 מרגש שזה קורה, שיש ערב שמיועד לנושא הזה שאנחנו כולנו כאן. זה מה שמשותף לכל האנשים שנמצאים כאן בחדר הזה. כולם אוהבים תופים, נכון? מחיאות כפיים לכם. כולנו אוהבים תופים, ואיכשהו פגשנו את זה באיזשהו שלב בחיים שלנו ולא נפרדנו מזה. מי זה? חוץ מהסאונדמן פה. אתה פחות אוהב תופים? כאילו מה, אתה צריך איזה 4 קנריות קוסיות כאלה שינגנו לך בלילה? כמו הבתולות של זה? יש גם מתופפות יפות, תדע. הכל בסדר. אבל אתה אוהב תופים, נכון? אם לא אנחנו, תשמע, יש לך פה עסק עם הרבה מאוד... אתה... כן? אוקיי, הוא אמר שהוא אוהב תופים, יופי. חבר'ה, מחיאות כפיים לסאונדמן! טוב, אז על הבמה, רן לוי. אגם תימור. יש לנו איזה הרכב ביחד, מי שככה יהיה מעוניין לשמוע עוד קצת, אז כאן מעבר לכביש בשבלול, אנחנו מנגנים עוד שבועיים, נכון? 17 ל... יותר, 3 שבועות. 17 לאוקטובר, פחות או יותר, 4 שבועות אפילו כמעט, כן, משהו כזה. אנחנו מנגנים בהרכב עם עוד 2 נגנים. זה חמישייה, אנחנו הולכים לנגן הרבה מאוד מוזיקה מקורית. הקטע ששמעתם עכשיו היה בעצם חצי מקורי וחצי מבוסס על קטע של מרקוס מילר, מהרכב מ-SMV. אז את החצי השני אנחנו כתבנו ביחד. עכשיו אנחנו בעצם ננגן איזה קטע שבמקור הוא מין שיר, שיר טורקי, שיר טורקי יווני, סוף שנות ה-60, זה נקרא בבאג'ים, אבל גם פה אנחנו הוספנו חלק משלנו, וגם פה עשינו עיבוד כזה שהוא לא כל כך כמו במקור. אנחנו אוהבים לקחת מנגינות יפות, תמימות, וקצת להוריד מהם את הבגדים הנחמדים שלהם, ולתת להם איזו אינטרפטציה. אז זה קורה בהרכב הזה, ואחר כך נדבר עוד קצת על תופים, זאת אומרת, נתחיל לדבר על תופים, אז אנחנו נעשה בבאג'ים, אוקיי? Thank you.
טוב, אז תודה לרן ולאגם. טוב, אני אבוא קדימה, אבל אני לא מתכוון להישאר שם יותר מדי. אני אשמח לנגן יותר ולדבר פחות, אז אם יש שאלות ספציפיות וזה, שאני, בזמן שאני מתנשף ומתנשם, אז אני אשמח שזה כבר יבוא, ואז אני ככה טיפה אתאפס ואוכל לדבר איתכם בצורה קצת יותר על הקרקע, כי זה באמת איזשהו ניסיון עם רן ואגם, ואנחנו מנגנים ביחד. האמת שאגם פעם ראשונה מופיע איתנו, אז כן. מחיאות כפיים כפולות ומכופלות. אז יש איזשהם שאלות כבר? אני אתחיל בעצם, אוקיי, אני כבר קצת טיפה נחתתי, אז ככה, מבחינת הקצב לב. אז קודם כל, אני גאה לנגן על הסט של בוזין, ונוספו כאן גם מצילות של בוזין. אז למי שלא מכיר, אחלה מצילות. באמת, אני קפצתי אליו לחנות, ככה, לפני כמה ימים, ויש לי את הסט שלי, והסט שלי נמצא פה בתיק, שהוא בעצם מין אוסף של שנים מכל מיני וריאציות, כל מיני סביאנים ואיסטנבולים ואפילו זילג'ן. ופשוט ראיתי שליוסי יש את התשובה כמעט לכל דבר, ובדקתי אותם והן ממש מצלצלות כזה יפה ומתוק כזה. אז ביקשתי מיוסי שיביא כאן כמה מצילות. שמרתי על הרייד העתיקה הזאת, אבל כל השאר זה סט של בוזין, נפלא. יש כאן גם איזה איסטנבול אחת, צ'יינה, של מושיקו, כן? Yeah. אולייט, אז זה לגבי הכלי. הפכתי את הסנרים, בדרך כלל אני מנגן עם הימה קונצרט הזה במרכז ומותח אותו גבוה ומסתפק בו, אבל לאחרונה אני מאוד מאוד זקוק לסנר הנמוך שייתן לי את הסאונד כזה, המרחק היותר קטן בין הבאס לבייסטרם, זאת אומרת בין הבייסטרם לסנר. זה כמעט כמו בייסטרם, כן, הסנר הזה. אז הוספתי סנר נמוך, וזה אפקט מדהים. אני מאוד ממליץ לכם, דרך אגב, לנסות ככה להוריד את הסנר כמעט עד הסוף. יש לזה איזה משהו כזה שמאוד מאוד זורם עם הכלי. וזהו, לאחרונה רכשתי איזה לודוויג כזה, קארל פלמר, סיגנצ'ר, ואני מאוד אוהב אותו. הוא גם ככה רק, אולי הופעה שנייה שלישית שאני מנגן איתו, אז אני עוד לומד אותו, כי זה כלי ככה עצבני מאוד. אז זהו, זה לגבי הכלי. אני פשוט לא הגעתי כאן לקאובל מושיקו, כי פשוט הכבטה לי אותו מתחת לרייד, אז לא צריכתי לנגן עליו את הקטע השני. אז עברתי לזה, כן, לרייד, אבל אחר כך אולי נסדר את זה, נמשוך את הרייד קצת. Anyway, למי שלא מכיר, אז
לי קוראים דורון רפאלי, ואני בעצם הייתי מזוהה הרבה מאוד שנים עם התחום הלטיני, כי הייתי בלהקה שנקרא אטרף, ואטרף, עוד לפני אטרף, ניגנתי לטין ג'אז עם פסנתרן בשם בובי אנריגז בניו יורק, והוא לימד אותי מה זה קלאבה. מאוד התרגשתי כשאשר דיבר על זה. אני אישית שומע את הלטין בכל המוזיקה המזרחית שהוא מנגן, וזה כל כך מביא לזה שמחה וכל כך מביא לזה אוויר. אני אשמח להדגים לכם עוד כמה דברים בתחום הלטין שנכנסתי אליו באמת באמת לעומק, הרבה מאוד שנים הקדשתי את חיי לתחום הזה, ואהבתי אותו וחיבקתי אותו, ואפילו גרתי בספניש הרלם בשביל ללמוד מהחבר'ה האלה שמנגנים ברחובות על כל מיני דברים ברחוב, ומזה בכלל יצא תחום אחר שאני מתעסק איתו כמעט 20 שנה, שנקרא טררם, שזה נגינה על כל מיני גרוטאות שאתה מוצא ברחוב, תחום שאני מאוד מאוד אוהב, ככה גם התחלתי, כי לא כל כך נתנו לי לנגן על טופים בבית, אז ניגנתי על כל דבר שהיה, בעיקר בחצר, כי אמא שלי לא אהבה את הרעש. היא התאהבה בו רק אחרי ששמע אותו דרך הטלוויזיה, פתאום אמרה לי, וואלה, זה אתה. אז כן, אז הרשו לי להכניס את המערכת טופים הביתה, ולאט לאט קיבלו את זה, באמת לקח שנים. אז למי שבאמת סובל מהעניין הזה, אם הוא גר בבניין דירות, או עם משפחה או שכנים שפחות אוהבים את זה, תמצאו לכם מקום לנגן, גם אם זה בחצר. ז'אן ז'אק פותח את דלתותיו עדיין, כן? לכל מתופף שרוצה לנגן במהלך היום, יש לו שם שני חדרים נפלאים, ופותח את דלתותיו לכל מתופף שרוצה להתאמן ואין לו אפשרות. אז תעשו את זה. ז'אן ז'אק, כן. חדר של איש יקר מאוד, חבר, אפיק פלג. אז בקיצור, כן, העניין הוא באמת ללכת עם זה, ללכת עם זה עד הסוף, למרות שזה כלי שאולי קצת עושה רעש, אם אתם אוהבים, מכורים לרעש הזה, אז אל תעזבו אותו, אל תרפו, כי הוא לא ירפה מכם. רוב הסיכויים שהדבר הזה לא עובר. זה לא עובר. מה זה? כן, זה, לא יודע אם זה מדבק, זה די אישי, אתה יודע, זה כאילו אני חשבתי כשהייתי ילד שכולם יודעים לתופף. והייתה לי מין הרגשה כזאת שכאילו מה, לא יכול להיות שאני יודע משהו שכמו שאתה לומד לדבר, ללכת, אני ניגנתי מגיל 4-5 כבר על כל מיני דברים, והייתי ממציא מילים על זה ושירים ועניינים ומופיע מול המשפחה וכל מיני כאלה קטעים, והייתי בטוח שכולם יודעים, והייתי מסביר לילדים בגן, 1, 2, 3, ומנסה לזה, ולא היו מצליחים ולא הבנתי למה, כי חשבתי שהם לא מסכימים או שהם לא רוצים או שהם סתם מתעצלים. בגיל מאוחר רק הבנתי שלא כולם בדיוק יש להם את העניין הזה. אז באמת אם אתם הגעתם לכאן ואתם אוהבים את התחום הזה, אז תלכו עם הלב, תלכו עם העניין הזה, כי זה באמת, אני חייב לתת איזו אנקדוטה קטנה, כי באמת ראיתי את אשר, וזה בן אדם שאני מאוד מאוד מעריץ, כי הוא מתופף על, והוא הלך עם העניין הזה של בעצם לנגן סשנים, להישאר מתופף, ולא משנה עם מי אתה מנגן, כמה אתה מנגן, איזה סטייל של מוזיקה, כל דבר לעשות אותו עד הסוף. וזה מבחן מאוד מאוד גדול, שאני באיזשהו שלב נכנסתי לשוק בסערה, מיד שחזרתי מניו יורק וניגנתי בהרבה מאוד הפקות, והספקתי לעשות הרבה פחות מאשר, אבל כמה עשרות אלבומים פה. שזה המון, זה המון שעות באולפן, המון ימים, והתעסקות עמוקה בתחום הזה, שזה מאוד מאוד מחייב. ובאיזשהו שלב לא יכולתי יותר לשאת את זה שבעצם המוזיקה שאני מנגן זה לאו דווקא המוזיקה שאני מנגן מהלב. ושם בעצם החלטתי לפנות ולעשות את המוזיקה שלי ביחד עם אנשים שאני אוהב ורק את זה. היום אני עושה רק את זה כי פשוט לא הצלחתי לשרוד בשוק שנותנים לי דף, תנגן, וזה נראה לי קצת יותר מדי לאנשים ש... הם עובדים בעבודות משרדיות, כאילו זה כמעט כמו פקידות. ואני יודע שהם מעטים מאוד המוזיקאים, והם באמת צריכים להיות גדולים, ענקיים, להישאר, לנגן בסוף קטע כזה ב-12 שמיניות, ולנגן מוזיקה מתוחכמת, ולשמור על הילד שבך, אבל עדיין רוב היום לעשות עבודת פקידות כזאת, ולנגן מוזיקה מיינסטרים, ואני באמת מצדיע לכל האנשים האלה, שזה אשר, שזה סינגולדה,
שזה בודגוב בזמנו, שזה גבי פולק, שזה אבי יפרח, שזה גם ירון בחר וגם טל פורר וגם איך קוראים לו, צדקיהו, שני האחים, ועוד הרבה מאוד מוזיקאים ששכחתי, אולי אתם תגידו. יש הרבה מתופפים כאלה שלא נמצאים כאן, שפשוט נמצאים באולפן. וזה אנשים דגולים, אז אני כאן מצדיע ומוחר כפיים לכל המוזיקאים האלה, הענקיים האלה. אבל למרות שאני בחרתי במסלול אחר, קצת יותר משוגע, קצת שונה, קצת אחר, ואני מופיע בסוף בשבלול פה, ומבסוט ואף על המוזיקה, ולא מנגן אפילו בקיסריה, עם מוזיקה שאני קצת פחות מחובר אליה. אז זאת דרך, זאת בחירה, אני לא ממליץ כך או אחרת, כל אחד יעשה מה שטוב לו, כל אחד יעשה מה שנכון לו ומה שהוא מצליח לעשות הכי טוב. אז זה בעצם על הנקודה הזאת. אז זהו, אז בעצם לטין, ובדרך הלטין בעצם הבנתי המון המון דברים שהם ככה פתאום, לא לנגן רק את המוזיקה ישר, כמו שאשר אמר, דום, קדום, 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 קדום. דרך אגב, זה המקצב של העדה שלי, אני חצי קורדי. וזה מקצב קורדי במקור, זה עם הטוף הגדול, עם הדולה, דו, קדו, קדו, קדו. נגנים את זה מאוד על האדמה דווקא, מאוד לא לטין, ממש. ורוקדים דווקא, וזה כזה מין שבטי מאוד, אוקיי? אז עם זה אני גדלתי, אני דווקא מנגן את זה כן מאוד על האדמה. אבל ברגע שאתה מתחיל ומערבב את זה טיפה עם לטין, ועושה לזה כל מיני מעברים, אז פתאום מקבל את האוויר. אני אנסה להדגים משהו ככה, סתם ש... האמת שקשה, כי שומעים את האדמה, שומעים את הוואן מאוד מאוד חזק, לעומת הלייט מזרחי הזה שניסיתי נורא נורא לשמור על זה, אפילו לי זה קצת נעלם, כי זה באמת השבטיות הזאת, יש בה משהו מאוד מאוד מרקיד, אבל הוא כזה, כן? לעומת מה שרוקדים ככה למעלה, כן? התימנים הביאו את האוויר, נכון? כל הסיפור. יאללה, זה הזמן שלכם לשאלות, חברים. אז הנה, עכשיו קצת התגמתי, כי בעצם בתור היותי קורדי ניסיתי להתרומם קצת מהאדמה. ואז חיפשתי את הדברים המורכבים יותר, אוקיי? וגיליתי את זה בניו יורק, ובאמת זה הייתה התגלות, זה כמו הערה. פשוט כמו איזה, אתה יודע, התחום הכי הכי מורכב במוזיקה, ובטח ובטח למתופף, שאתה מנגן תפקידים של צוות של 4-5 פרקשניסטים. כן, מה שאני מנגן למשל בשיר בשולה, כן, אתם מכירים את אני ושולה בחצר. אז שם זה מין החלאה כזאת, זה בעצם... בכלל הרגליים של סמבה. אבל אני מפעיל
מה שיש פה זה בעצם מין החלאה כזאת שלא קורית בשום תחום, אתה יודע. לענות לך זה באמת קוסם למטופף שכבר מנגן, מנגן כבר שירים. או... אתה מנגן, כן, כל מיני דברים, ואני הספקתי לפני הצבא כבר לנגן עם הרבה מאוד אומנים. בגיל 16 ראה אותי בירושלים דני סנדרסון, והזמין אותי לנגן איתו, כאילו זה היה כבוד גדול. ואז בעקבותיו באו כל מיני אומנים אחרים, ובאופן טבעי נכנסתי והייתי בלהקת הנחל, אבל הכל היה מוזיקה שהייתה פופולרית אז בשנות ה-80. ונסעתי לניו יורק ופתאום גיליתי תחום שהוא וואו, כזה מין, אתה יודע, מאלץ אותך לשבת ולחפור ולנגן דברים מבחינת קורדינציה מאוד מאוד מורכבים, אבל עדיין לשמור על מין קולנס כזה, וזה עדיין מוזיקה לריקודים. וזה מאוד מדבר אליי, כי אני בעצמי מאוד אוהב לרקוד ומאוד אוהב להרקיד. מאוד ממליץ לכם, מתופפים יקרים, לחשוב על זה. כי בעצם התפקיד שלנו בסופו של דבר זה להזיז את האנשים. אז לשמור על, על הדנסיות של כל מה שאתם עושים, שכל דבר ירקוד, גם אם אתם מנגנים ג'אז הכי משוגע, שזה עדיין ירקוד. ואצל בלטין זה קורה באופן טבעי. אז זאת התשובה. מה לדעתך שני כאילו, הבדלים או יתרונות מול חסרונות בין סנר מעץ לסנר שהוא מתכת? כי אני רואה שיש לך פה כאילו את שניהם סוג של... לא, שניהם ממתכת במקרה הזה. שניהם ממתכת זה נראה כמו עץ. כן, זה מפלדה וזה מפלדה. זה בעצם... אני חושב שבסופו של דבר... אני אף פעם לא ניגנתי ממש עם סנר עם עץ. כי אני חושב שסנר צריך לצלצל. ואני, זה ש... אטום אותו קצת. יש פה איזה פלסטר קטנצ'יק, ופה יש ממש את העיגול הזה. כן? כי פה חיפשתי את האפקט האטום, כן? את הבסים. בגדול, אני לא חושב שזה כזה משנה. יש סנרים מעץ שמצלצלים מאוד חי, מאוד חותך, עם הרבה מאוד גבוהים, תלוי בסוג העץ, ויש סנרים ממתכת שיש להם, הגוף שלהם הוא מת, או שהוא מרוקה, אפילו כמו הבלק ביוטי, שמאוד מאוד אותם את הצורה הזאת. האמת שעל השאלה הזאת, בטח בוזין יכול לענות לך יותר לעומק, ויותר נכון ומדויק ממני, אבל אני, בתחושה שלי, תמיד שאני מנגן על סנרים מעץ, זה משהו שיש להם איזה אוברטון שמאוד מעצבן אותי. אז אני ואת האוברטון של המתכת אני אוהב, ואני קצת משתיק אותו ומשאיר את החיות הזאת. אז דווקא אני מצאתי את הנושא של הסנרים ממתכת, וגם ברס, האמת ברס בכלל, הם מצלצלים, וואו. אתה יודע, כאלה, יש להם הרבה מאוד צלצול, הרבה מאוד מהם. אז יש לזה משהו שמדבר אליי יותר, זה גם בטח ובטח בלטין, כאילו כשאתה מחפש שהסנר יצלצל קצת עם טימבל בפנים, עם אווירה של טימבלס, אתה מבין? אז, והסנר הזה עוד לא מתוח, הוא פשוט גבוה וחד, אבל אז זאת התשובה, אתה יודע. אני שמעתי את הסנר של אשר, וזה בדיוק האוברטון הזה, שהוא מאוד מאוד קל להשתלט עליו באולפן, אבל כמתופף זה פחות מדליק אותי. אני אגיד לכם משהו אחד. רגע, אתם יודעים, רגע, אתה יודע מה? גם שנייה, אני אדגים משהו עם רן, כן? רן ואני בעצם לפני כך וכך שנים הוצאנו אלבום, לפני 4 שנים בערך, 3-4 שנים, שנקרא Horse of Passion, שזה בעצם אלבום של טריו, שזה רן, אני והוד מושונוב, שמנגן קלידים שם, ועם כל מיני אורחים וכו' וכו'. ושם אנחנו נכנסנו קצת ככה, נגענו קצת בלטין וקצת במוזיקה אפריקאית, ואני רוצה שנעשה איזה, נדגים את היוניסון של קלבוש, אוקיי? וזה מין פולי-ריתמיקה שאם שאלת למה לטין, אז בואו נלך לאימא של הלטין, שזה אפריקה, משם הכל יצא. תשמעו את היוניסון הזה, בעצם זה מבוסס על איזשהו סולו ג'מבה ששמעתי, וכתבנו עליו ביחד מנגינה. אולי אני נגן אותו נקי, ואחר כך תוסיף עליו את המנגינה. אני נעשה אותו פשוט בלופ פעמיים, אורייט. לא, אתה יודע מה? בוא נגן אותו ישר עם המנגינה, זה פשוט יותר מעניין. אורייט? Thank you.
זה נקרא קלבוש, תוכלו למצוא את זה רצועה 4, אם אני לא טועה, ב-1, כך פתחנו את האלבום, מוזרים אנחנו, אה? אולייט, אז זהו, אז כן. עכשיו, לעבור על הצד השני לגמרי, אבל עדיין עם איזו שבטיות מוטרפת, היום, לא, אתמול, לפני 33 שנים, אם אני לא טועה, הלך לעולמו אחד המתופפים שמאוד מאוד השפיעו עליי ומאוד מאוד גרמו לי להתלהב מהתחום הזה ולהיות מרותק, וקראו לו ג'ון בונאם. Yeah. ג'ון בונאם, אני לא זוכר את השם המלא, יש לו שכן, בטח יוסי, איך זה? הנרי ג'ון בונאם, ג'ון הנרי בונאם, whatever. כי המתופף של לד זפלין, והוא היה גדול מאוד מאוד בתחומו, וככה הכניס את ה... אני אגיד לכם משהו, עוד דבר, אם להכניס לטין למוזיקל מיינסטרים, אני ממליץ לכם, לכל הרוקיסטים פה, ואפילו למטליסטים, תמיד שיהיה לכם קצת סווינג בפנים. זה מהצד השני, קצת סווינג. וג'ון בונאם היה לו אקבר סווינג, לא פחות מאיאן פייס, נכון? איאן פייס, נכון רן? אנחנו גדלנו על איאן פייס, ג'ון בונאם, והג'אזניקים מסביב, אבל הם היו ג'אזניקים עם סווינג מטורף שפשוט הביאו את זה לרוק. סתכלו על סולו של ג'ון בונאם, סתכלו על מקס רוץ', תראו כמה השפעה. הרבה יותר מושפע ממקס רוץ' מאשר מתופפי רוק. אז אני ככה לזכרו, החלטנו היום ככה לנגן איזה קטע, נראה מי יעלה על המשקל שלו. דורון, למען הסדר, כן. ג'ון בונאם היה תלמיד של אלווין ג'ונס. באמת? כן. וואו, לא ידעתי את זה. אז זה אומר הרבה. הוא תלמיד ממש למד אצל אלווין ג'ונס, אוקיי. אז כן, אז ג'ון בונאם למד מהגדולים והטובים, השחורים והסווינגרים הגדולים. אז אנחנו ננגן קטע שנקרא Four Sticks, למרות שג'ון בונאם במקור מנגן את זה עם 4 מקלות ועושה את זה קצת אחרת ממני, אנחנו נעשה לזה ביצוע. אבל זה לזכרו של ג'ון בונאם, אני מקווה שתאהבו.
תודה רבה.